Recording in progress, 14/7, 7:30 בערב, אנחנו מתחילים הדרכה על בניית אתר בצורה מודרכת. אה, אני אתן עכשיו איזה 2-3 דקות בריף, ואז אנחנו ממש נתחיל לצלול ככה לתוך עובי הקורה, ונבין רגע מה קורה. אז נעים מאוד, ככה למי שלא מכיר, אני ליעד, אני יועץ עסקי וארגוני ומקצועי ומנהל את וויניקס, פלטפורמה דיגיטלית שקמה בתחילת הקורונה, במטרה לחבר בין בעלי העסקים לעולם הדיגיטלי ולחסוך להם זמן וכסף. בעצם היום הנוכחות הדיגיטלית נעשית יותר ויותר קריטית, בעצם מיום ליום, גם הצורה שגוגל עובד וגם הצורה שמנועי AI עובדים. ככל שאתה מופיע יותר ברשתות באופן כללי בגוגל, אז היכולת בעצם לאתר את העסק שלך גדלה משמעותית. ולכן הנוכחות הדיגיטלית כאתר היא קריטית יותר מאי פעם. עכשיו, מה שחשוב באמת להבין זה שמנועי AI וגם גוגל לא יודע לסרוק כל דבר. יש אתרים שהוא יודע לסרוק, יש אתרים שהוא לא יודע לסרוק. יש רשתות חברתיות, את רובם הוא לא יודע לסרוק. אוקיי? הוא יודע לסרוק רק בכותרות מאוד מאוד כלליות. ולכן בעצם היכולת המשמעותית של בעל העסק להשפיע על הסריקה של גוגל ושל מנועי AI זה נטו על ידי בנייה של אתר. ברגע שהאתר הזה עובד בצורה טובה, בנוי בצורה טובה, יש בו את כל הפיצ'רים, כל האלמנטים שבעצם דרושים להצלחה של הסריקה בעצם של גוגל, אז בעצם הסיכוי שלכם לעלות בגוגל הוא הרבה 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 יותר גדול. באופן כללי, אני אספר לכם רגע בדקה על וויניקס, וקצת מה שאנחנו בעצם עושים. אז וויניקס בעצם המטרה שלנו בוויניקס זה בעצם לחבר עסקים לעולם הדיגיטלי ולחסוך להם זמן וכסף. אנחנו עושים את זה על ידי אה, מתן חברות קניון דיגיטלי בעצם, אתר בקניון דיגיטלי וויניקס 5. וויניקס 5 הוא קניון דיגיטלי גדול שקיים מ-2020 ומאפשר עוד חשיפה לבעלי עסקים. בנוסף לזה אנחנו נותנים אתר אישי ברמה הגבוהה ביותר, 2 הכשרות שיווק כל חודש, כרטיס ביקור דיגיטלי, וחברות במרכז השותפים העסקיים. אז זה בעצם מה שמקבלים אצלנו בחבילת פרימיום, שזה ה-130, מה שכתוב מאחוריי. היום אנחנו מדברים על 49 שקלים. 49 שקלים פלוס מע"מ, מסלול שמאפשר בעצם בנייה עצמית של אתר אישי. במסלול הזה אתם מקבלים גם את השתי הכשרות שיווק בחודש, גם כרטיס ביקור דיגיטלי וגם חברות במרכז השותפים העסקיים, רק לא חנות בקניון. זה הכל. ובעצם ב-49 שקלים פלוס מע"מ לחודש אתם יכולים לנהל את האתר, לבנות אותו, כל מה שאנחנו הולכים בעצם לעשות היום, צעד אחרי צעד, וכמובן שגם אני לא הולך לשום מקום, אנחנו נשארים בקשר, כל דבר שאתם צריכים עזרה, אנחנו כאן בעצם לסייע. אז זה בעצם וויניקס יונייט. וויניקס יונייט זה פלטפורמה שהקמנו עלתה בעצם לפני שבועיים לאוויר, שכוללת כמה דברים חדשים, אה, גם בעצם קניונים ייעודיים, חוץ מוויניקס 5 שעלה ב-2020, עולים גם קניונים חדשים, וויניקס אימפורט שקשור ליבואנים, קניון של יבואנים, וויניקס פיקס שעולה בקרוב שקשור לכל ההנדימנים, כל מה שקשור לבית, וויניקס בריאות שקשור לכל מקצועות הבריאות. ככה שבעצם אנחנו מגדילים משמעותית את החשיפה של בעל העסק. גם נמצא בקניון, נגיד מטפלת נמצאת גם בקניון בריאות, גם בקניון וויניקס 5, גם באתר האישי שלה, וככה בעצם היא נסרקת המון המון פעמים, וככה גם גוגל וגם מנועי הסיכוי של לתפוס אותה הוא הרבה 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 יותר גדול. אז בעצם, אז כמו שאמרתי, יש לנו את וויניקס 5, וויניקס V, וויניקס V זה בעצם האתר של בעלי העסקים, יש שם הרבה מידע עסקי, והיום אנחנו הולכים בעצם לדבר על מערכת של ה-Veriolite. Veriolite זה בעצם מערכת לבנייה עצמית של אתרי אינטרנט, בדיוק מה שאנחנו הולכים לדבר היום. המטרה שלנו זה שבשעה 9, כל אחד מכאן, כל אחד שנמצא כאן, יש לו אתר, שזה דבר מדהים בפני עצמו. מה שאני רוצה שנעשה עכשיו, לפני שאנחנו רגע מתקדמים לשלב הבא, אני רוצה שנעשה איזשהו סבב קצר, אוקיי? ושכל אחד יציג את עצמו. זה לא עכשיו 60 שניות וזה, כל אחד רק להציג את עצמו,
גם על הדרך אתם עושים שיווק לעצמכם, אבל גם בעיקר שאני אכיר את העסקים שלכם, ואני אדע לכוון אתכם תוך כדי תנועה. המטרה בעצם של ההדרכה הזאת, שאנחנו נתחיל את החלק הפרקטי שלה, בערך עוד 5 דקות, אה, זה שאני עושה משהו, ואתם עושים אחריי, אוקיי? ממש שלב אחרי שלב, אתם יכולים לעצור אותי, ולהגיד לי, אוקיי, דפנה לא יכולה לדבר, אני מכיר את דפנה, אני אציג את דפנה. אבל בעצם, אה, המטרה היא זה שאתם תעשו שלב אחרי שלב מה שאני עושה, אתם תוכלו לעצור אותי, להגיד רגע רגע לא הבנתי, אצלי זה נראה אחרת, כי כל אתר נראה אחרת. והמטרה היא באמת שעד שעה 9 אתם יוצאים עם אתר, אוקיי? אתר קצת יומרנית, אבל אפשרית. בסדר? אז בואו רגע נעשה איזושהי הצגה מהירה, גם לעשות שיווק, אבל גם כדי שאני אכיר את העסקים שלכם, יוכל גם לכוון אתכם תוך כדי תנועה. פנינה, את רוצה להציג את העסק שלך? כן, אז שמי פנינה קרן, והעסק שלי הוא לייעוץ ארגוני לארגונים. מגניב. בנוסף, בתוך העסק אני גם עושה ייעוץ לקריירות, וזה אומר גם ארגונים וגם אנשים פרטיים. ייעוץ, מה עוד פעם? פספסתי את המילה הזאת? לקריירות. קריירה. זה ייעוץ לאיזה עבודות, איזה עבודה מגניב. לבחור. כן, מגניב מאוד. אחלה, מהמם. יופי. את רוצה שבאתר שלך יהיה גם וגם? כן, מדהים. אחלה. כי זו אוכלוסייה שונה. אין בעיה. צריך לבנות את זה מהמם. חכם באמת, אין בעיה. אני רק אגיד שבינתיים, בינתיים שאנחנו מדברים, גם תהיו בהקשבה, אבל גם תכינו לעצמכם לוגו, כבר שיהיה לכם בשלוף את הלוגו שלכם, ותתחילו לחשוב בראש איך אתם רוצים, מה חשוב לכם שיבלוט בעצם באתר. תודה, פנינה. אבישי. שלום, ליעד. שלום. אני אבישי, אני מבני ברק, אני מאמן לכלכלת משפחה, עוזר לאנשים לסגור את המינוסים, לשלם חובות, לסגור את החודש, כל הדברים האלו. מגניב. חשוב מאוד, חשוב מאוד. אחלה, תודה. בני, אתה יכול להציג את עצמך? היי, אני בני חיון, אני עוסק ברפואה משלימה המון שנים. מהמם. אה, חוזר לטפל אחרי כמה שנים בגלל פציעה, ואני צריך לבנות הכל מחדש. אז אחד הדברים זה אתר. מגניב. טוב, אחלה, תודה בני. מיכל, את רוצה להציג את עצמך? היי, כן, היי, אני? תשמע, יש רוצה עוד להציג את מיכל? עצמך? תמיד יש עוד מיכל, כן. אני מיכל יונתן, אני מאמנת אישית למעברי חיים, בעצם שינוי בחיים, ואני רוצה שהאתר שלי יהיה מובנה גם מזה, תהליכי שינוי, אימון אחד על אחד, הרצאות על בסיס סיפור האישי שלי, הרצאות העצמה, והשירות הבא זה בעצם סדנאות. גם סדנאות העצמה, אבל אז בקבוצה. תהליכים אישיים, צריכים להיות ממוקדים, אז תהליכים אישיים, הרצאות וסדנאות. וסדנאות, כן, סדנאות מדהים, שמתמקדות באימון גם. זאת אין אומרת, בעיה. עם זה בסדר, זה קבוצה, כבר עם תוכן, שייכות את מסוימת. כבר תזיני את כן. התוכן. בסדר גמור, מהמם. תודה. יובל, אתה רוצה להציג את עצמך? היי, כן. אז אני יובל שרון, אני בונה אתרים, אז מן הסתם יש לי אתר, כן. אבל אני אשמח לשמוע ולראות איך בונים אתרים בוויניקס. מדהים. ואני אציג רגע את דפנה. אז דפנה היא ממש ממש יד ימינכם בעסק. היא אסטרטגית, אתם יכולים לשבת איתה על תהליכים בעסק, היא יודעת לייעל תהליכים, היא יודעת לקחת בעצם אה, כל דבר שקורה בעסק שלכם, שהוא או מאתגר אתכם, או אתם רוצים לייעל אותו, אתם יושבים עם דפנה, היא חוסכת לכם מלא מלא זמן אה, בייעול תהליכים, אה, ויודעת ממש לתקתק לכם דברים בעסק. זה שווה לכם מאוד מאוד ככה גם להכיר אותה. אה, מדהים. טוב, אז בעצם אין לנו כאן אתרי מכירות, לפי מה שאני מבין, אוקיי? שזה בסדר, הכל טוב. זה רק מקלים עליי, כי לעשות הדרכה של תדמית מכירות בבת אחת זה מאתגר. אבל בסדר, אתם מקלים עליי וזה לא רע בכלל. רגע, אז טוב, יש לי שאלה, מה ההבדל בין אתרי מכירות ומה שאמרנו? כי בסופו של דבר האתר שלנו צריך למכור. בגלל נכון. זה אתר מכירות זה אתר שיש בו מוצרים עם סליקה שאפשר לקנות, וזה מוצרים. מוצרים, אוקיי. יכול להיות גם שירותים דרך אגב. אבל
בדרך כלל כל מי שנמצא פה, זה לא נשמע לי כמו שירותים שאפשר לרכוש כאילו בלי לדבר לפני זה עם הבן אדם, זה פחות מכירות, זה יותר... לפחות, נכון. אה, אז זה ככה לגבי זה. מדהים. אז אנחנו מתקדמים, האמת שהייתה פה עוד מישהי והיא יצאה, חבל. אז אנחנו רגע נתקדם ברשותכם. יפה. מה שאני רוצה ככה להגיד לכם לפני שאנחנו מתחילים, זה שבעצם אני מיישר קו לגבי מה צריך באתר, בסדר? כשאנחנו בונים אתר, אנחנו צריכים פלטפורמת בנייה של אתר, אנחנו צריכים עיצוב, אנחנו צריכים דומיין, שזה הכתובת של האתר, ואנחנו צריכים אחסון. אלה ארבעת הדברים שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים פלטפורמה, איפה שהאתר בעצם בנוי, עיצוב, אחסון ודומיין. את שלושת הראשונים, בנייה, פלטפורמה, זאת אומרת של הבנייה, עיצוב ואחסון, אתם מקבלים בתוך 49 שקלים. דומיין לא. דומיין אתם בעצם צריכים לקנות, אחרי זה מי שצריך עזרה עם הקנייה של הדומיין, זה יוצא 90 ומשהו שקל לשנה, זה לא ביג דיל. מי שצריך עזרה עם הקנייה של הדומיין, אפשר לדבר איתי, אני אעזור בזה. אז בעצם חשוב להגיד של 49 שקלים פלוס מע"מ מסוגרים גם את הבנייה, גם את העיצוב, גם את האחסון. יפה, אז אנחנו רגע מתקדמים לגופו של עניין, מה שנקרא. אז בעצם אנחנו הולכים בעצם לבנות כרגע את האתר בעצם בווריולייט. סליחה, זה 49 שקלים לחודש? כן, 49 שקלים לחודש פלוס מע"מ. אוקיי. שזה פחות או יותר תשלום סטנדרטי לאחסון בכל פלטפורמה אחרת. זאת אומרת, אתם מקבלים פה הרבה מעבר באותו מחיר. אוקיי, אז בעצם אני שולח לכם כבר ישירות את הקישור, אנחנו בעצם עכשיו הולכים לעשות תהליך שלב אחרי שלב. אז אני שם לכם בעצם עכשיו בצ'אט את הקישור, מוזמנים רגע להיכנס, ואנחנו הולכים ממש לעשות שלב אחרי שלב. אז כאן אתם בעצם יכולים לראות את המערכת של וריולייט, ופה יש בעצם טמפלטים, פה יש בעצם תבניות. אם אתם יודעים למטה זה יהיה אתרי חנות. אנחנו כרגע מתמקדים בחלק העליון, אתרי תדמית. ובעצם המערכת בנויה ככה, שאנחנו בונים מלא מלא אתרים עבור אנשים. את ה-DNA, אנחנו לוקחים כאילו איזשהו אתר שיש לו DNA ככה סטנדרטי וטוב ויפה, אנחנו עושים מזה איזושהי תבנית, שאנשים יכולים ליהנות ממנה. אז בעצם יש לכם פה מלא מלא תבניות שאתם יכולים, וחשוב לי להגיד, גם אם 10 אנשים עכשיו ייקחו את אותה תבנית, בסוף זה לא יראה אותו דבר, בסדר? אתרים יראו שונה לגמרי. אז אנחנו צריכים לבחור בעצם את אחת התבניות, ובעצם להתקדם איתן. אז לצורך העניין, אני עכשיו בוחר תבנית, ואיך אפשר לבחור תבנית בצורה הכי טובה? אפשר לטייל באתר. לדוגמה, אני עכשיו, נגיד אני מאמן אישי, אוקיי? שזה קצת נוגע בכולכם באיזושהי צורה, אז אני רגע הולך על סטנדרט של אימון אישי. לפני שאני הולך על בנייה של האתר, אני אעשה צפה באתר. ואני בעצם כאילו עכשיו רגע, מסמן... אני רוצה, סליחה שאני מפריעה לך, אני רוצה לדעת שאני במסך הנכון, אז שלחת אותנו בקישור הזה, הכותרת היא רשימת אתרי תדמית? נכון, תסתכלי אבל על המסך של הזום, תראי איפה אני, ואז תדעי אם את במקום הנכון פשוט. תנסי לפתוח במקביל את האתר, את הזום, ואז את תראי את חייבת לראות מה אני עושה במקביל, ואז את תדעי שאת במקום הנכון בעצם. הבנתי, אוקיי. אוקיי, אז יש לנו כל מיני כאלה, ובעצם לפני שאני עושה בנה את זה, אני עושה צפה באתר, ואז אני בעצם ממש נכנס לאתר, ויכול להתחיל לשחק איתו, יכול להיכנס לשירותים, לראות שזה באמת העיצוב הכללי, כמובן שהתמונות השתנו והכל, כן? אבל המבנה הכללי הוא נראה לי סבבה, נראה לי אחלה, שאלות ותשובות, נראה לי מגניב, יש פה איזשהו פיצ'ר כזה מגניב של גל שעולה ויורד, נורא נורא נחמד, הכל ניתן להשפעה דרך אגב, בסדר? שום דבר פה הוא לא קשיח, אפשר לשנות הכל, אפשר להוריד, להוסיף, לעדכן, אפשר לעשות הכל, אוקיי? נגיד שהטמפלט הזה נראה לי סבבה, אהבתי, נראה לי טוב. אז אני בעצם הולך לבנה את זה. לפני שאני מתקדם לבנה את זה, כל אחד בוחר טמפלט. תסגרו רגע על טמפלטים, קחו לעצמכם 3 דקות, כל אחד נסגר על טמפלט שמעניין אותו. אגב, גם מישהו שהוא עכשיו מאמן קריירה יכול לקחת טמפלט של ספא, אוקיי? זה שזה ספא זה לא אומר שזה צריך להיות ספא, אוקיי? בסוף אנחנו מעצבים את האתר כמו שאנחנו רוצים. אבל אם במקרה זה מעניין אתכם,
אז הייתי ממליץ לכם, אם אתם רוצים גם להתייעץ, כאילו, לשאול אותי מה כדאי, בכיף, כאילו, ממש ממש בכיף. בסדר? קחו לעצמכם עוד 2 דקות, תבחרו, כל אחד יסגר על טמפלט, ואנחנו מתקדמים לשלב הבא. דפנה, סגרת טמפלט? עשי רק לייק, כזה משהו שאני יודע שסגרתם. מיכל, יש טמפלט? דפנה סגרה. אבישי יש, מעולה. מיכל, יש טמפלט? טרם. יאללה, אז בואו נסגר רגע על טמפלט. שוב אני אומר, זה שהאתר נראה כרגע בצורה מסוימת, זה לא אומר שהוא יראה ככה אחר כך. תשפיעו עליו כמה שאתם רוצים, על איך שאתם רוצים בעצם. נינה, יש לנו טמפלט? כן. מדהים. אז מיכל, רק להסתגר על טמפלט ואנחנו מתקדמים. טוב, אז בעצם ברגע שאני בחרתי טמפלט, חשוב להגיד שבעצם כל טמפלט בנוי אחרת, ולכן הדפים הפנימיים ייראו אחרת. אני אנסה לעשות דברים שהם גנריים כדי שיהיה לכם יותר קל, אבל אם יש לכם משהו מיוחד באתר שלכם, אז אתם עוצרים אותי, אנחנו ניתן לכם לשתף מסך, אם תרצו, או פשוט אני אגיד לכם איך לתפעל את זה, כדי שתוכלו להסתדר באתר הספציפי שלכם, עם כל אתר הוא אחר. יפה. מיכל, יש לנו את זה? תנסי רגע להסתגר על זה ואנחנו מתקדמים. בסדר? תנסו רק לסגור את ממש את הנושא של הטמפלט ואנחנו מתקדמים. ואני עושה בנה את זה. השלב הבא זה שאני מכניס בעצם את הפרטים של העסק שלי. בסדר? אז אני כותב אימון למי שרוצה, ככה קוראים לעסק שלי כביכול. כן? אימון למי שרוצה. אני שם את הטלפון שלי. ואני שם כתובת. לצורך העניין. הנתונים האלה הם כן חשובים, לא שאי אפשר לשנות אותם אחר כך, אבל בעצם אתם תראו שבעצם האתר לוקח את הנתונים האלה ואחרי זה מתרגם אותו לכל מיני פרמטרים בתוך האתר. זאת אומרת, יש לזה משמעות. הוא כבר בונה את האתר עם הנתונים שלך. ולכן יש לזה משמעות. כולם שמו נתונים? לא. אני מסתכלת, לא, נכתב, אנחנו עושים ביחד. שם עסק, טלפון וכתובת. רגע, אם אני רוצה תוך כדי, אני צריכה בעצם לראות 2 מסכים, אחד שלך, כן, אחד צריכה שלי. לשים, נכון, צריכה לשים אותי בצד כזה שתוכלי לראות מה אני עושה. כן, כן, הבנתי, בסדר. אוקיי? הכתובת, אתם גם לא יכולים לכתובת אישית אם אתם לא רוצים, אתם יכולים לכתוב עיר פשוט. מה שתכתבו זה מה שיהיה, אבל כאילו, אתם יכולים לכתוב גם עיר אם אתם לא רוצים כתובת ספציפית, זה גם בסדר. אז אימון למי שרוצה, טלפון וכתובת. יש לנו את זה? תגיד, למה אני לא יכולה לעשות אחר כך עם ההקלטה? אני מעדיפה להתרכז ולראות מה אתה עושה. את יכולה, אבל אני אומר לך שאחרי זה, מה שאני עושה, האתר שלך לא ייראה בדיוק אותו דבר כמו שלי. איזה טמפלט בחרת? בחרתי ייעוץ עסקי. יש שם טמפלט אין לייעוץ. בעיה, מעולה, מצוין. אז אני אומר, מה שאני הולך להראות הוא לא יהיה אחד לאחד כמו שיהיה לך, כי האתר הוא אחר. ולכן, כן, אבל אני מעדיפה להסתכל, החלוקת קשב הזאת לא תעשה לי טוב בעיניי. בסדר, מה שמתאים לך, אני איתך. אני אסתכל, ואחר כך אתה שולח הקלטה, נכון? כן, יהיה לכם הקלטה, ואם אתם תרצו גם... סבבה. סבבה, ואם אתם תרצו אחרי זה גם עזרה, פשוט תדברו איתי. אחלה. אחלה. אבישי, יש לנו את זה?
אחלה. טוב, אז אנחנו מתקדמים. אז זימון למי שרוצה, שמים פה את הכל, ואני עושה המשך. יפה. בשלב הזה אני בעצם צריך להירשם או עם הג'ימל או עם מייל אחר שהוא לא ג'ימל. במקרה הזה אני ארשם עם ג'ימל. אוקיי, ואני עושה continue, זה הכי פשוט. נרשמים פשוט עם ג'ימל. מעבד את הבקשה. וטאדאם! אוקיי, אנחנו במערכת ניהול. יפה. אז בואו נעבור ככה בזריזות על המערכת ניהול. בעצם יש לכם את התפריט פה, ואת התפריט בצד, זה אותו תפריט, אוקיי? רק שפה הוא קצת יותר נוח ונעים לתפעול, אוקיי? אז יש לכם בעצם פה את כל הבנייה של האתר, איך האתר בנוי, תמונות, גלריה, מאמרים, הכל ממש פרוס פה. כנ"ל, גם פה זה בצד, זה בדיוק אותו דבר. תכף נעבור דבר דבר ותבינו קצת את הלוגיקה, איך הדברים עובדים. יש לנו גם מנוע AI שפה לשירותכם, ויכול לעשות ממש דברים מגניבים. יש לנו מערכת לידים, אנחנו נעבור ממש על הכל בצורה מסודרת. אבל ברגע שאני רוצה עכשיו לכתוב המלצות, הוא יביא אותי בעצם לשלב של תשלום. אוקיי? זה בעצם צריך להירשם לפלטפורמה, כמו שכתבתי לכם בעצם בהכנה מראש. אנחנו צריכים בעצם להירשם לפלטפורמה. גם אני עושה כרגע את ההרשמה בלייב. סגרתי את זה, כי אני עושה אשראי וזה. אז צריך בעצם להירשם לפלטפורמה. אז כל אחד רגע נרשם. זה לוקח 2 שניות. אני גם עושה את זה עכשיו. אוקיי? אצלי נרשמתי. נחזיר רגע את ה... אוקיי. למה לצאת עכשיו? נשאר חבל. התחלנו בכל האקשן. טוב. אז אצלי החשבון פעיל. סבבה. אוקיי? החשבון פעיל, כמו שאתם רואים. מדהים. אז אנחנו רגע ממשיכים הלאה. אוקיי? אם צריך משהו, תעצרו אותי פשוט. בסדר? ואני איתכם ממש שלב אחרי שלב, עובר סופר לאט על הכל, בצורה הכי פשוטה. שמנו את הפרטי אשראי, ואנחנו עכשיו בעצם כל האפשרויות נפתחו לנו, אני יכול לחזור לעמוד הראשי, ולהתחיל בעצם לערוך את האתר. מה שבעצם אנחנו הולכים לעשות עכשיו זה דבר כזה. אנחנו נכנסים בעצם להגדרות אתר, אוקיי? אנחנו הולכים לעבור ממש שלב אחרי שלב איך בונים את האתר. הגדרות אתר. אני הולך בעצם לאפשרות הראשונה, הגדרות אתר, ופה אתם תראו שבעצם יש את הלוגוים. פה אני ארצה בעצם להחליף את הלוגוים. הלוגו הראשון זה הלוגו שמופיע באתר, אוקיי? אז אני לוחץ בעצם כאן, אני אבחר כמובן סתם דיפולט, כן? אני מוכר איזשהו לוגו כזה, זה הלוגו הראשון. הלוגו הראשון שאתם בוחרים הוא לא תמיד יהיה פיט בדיוק לגודל של האתר. אתם תיכנסו לאתר ואתם תראו בעצם איך הוא נראה, אתם צריכים להגדיל את התמונה במידה והוא קטן מדי, במידה ואתם לא מסתדרים, דברו איתנו, אנחנו נטפל לכם בזה. בגדול כתוב פה בדיוק את הגודל שצריך, בדרך כלל זה, אנשים לא שמים בדיוק את הגודל שצריך, אבל זה הגודל שצריך בעיקרון. שוב, צריך עזרה, אנחנו פה. הדבר הזה, זה הדבר הזה, מה שרואים למעלה, בטאב למעלה, אוקיי? אז הדבר הזה זה הדבר הזה העליון הזה, החמוד פה. אז גם פה אני אשים איזשהו משהו כזה חמוד, וזה מה שיופיע כשאני אשתף ברשתות החברתיות או בוואטסאפ, זה בדיוק מה שיופיע. אז גם פה אני שם. בנוסף, יש לי פה בעצם את השם של האתר, יש לי פה מקום לגוגל אנליטיקס, והקוד של גוגל אנליטיקס ופיקסל של פייסבוק. בסוף אני עושה שמירה, ובעצם הכל נשמר. יש לי פה כפתור של צפייה באתר, אני יכול להיכנס לאתר החדש שלי, ואני יכול לראות פה את הלוגו, הלוגו מאוד קטן כי הוא לא מותאם, בסדר? אז צריך להעלות את הגודל הרלוונטי, או לבקש עזרה מאיתנו ואנחנו נעזור. אחלה. אז אנחנו ממשיכים הלאה. אז פה יש בעצם את העמוד הראשון, ממש נחמד. הדבר השני שיש לי אפשרות, זה להשפיע על כל מיני צבעים באתר,
אוקיי? צבעים שהם גנריים כאלה. יש לי עוד דרכים להשפיע על צבעים, אבל זה הצבעים הגנריים הגורפים באתר. והדבר השלישי זה דומיינים. אוקיי, ברגע שיש לי את הדומיין, קניתי דומיין, אני שם אותו פה ועושה בעצם הוספת דומיין. רוב הדומיינים אמורים להתחיל לפעול כמה שיותר מהר, זה לא קורה מיד, כי יש גוף כזה שנקרא מועצת האינטרנט של ישראל, עכשיו יובל יאשר את זה שאני לא ממציא. עכשיו נכון. יש דבר כזה, זה נשמע כמו איזה קאט, אבל זה ככה. מועצת האינטרנט של ישראל, אז זה לא מתחבר מיד, זה לוקח טיפה, זה יכול לקחת יום נגיד, עד שזה מתחבר, יש גם כאלה שמתחבר תוך שעה, זה ממש ממש תלוי. בכל מקרה, שמים פה את הדומיין, הוספת דומיין, בום, מתחבר, ופיניטו לקומדי. ממש פשוט. הגדרות אתר, שאלות? מענות? טענות? משהו? לא. אוקיי? פרטי חברה. השלב הבא, פרטי חברה. אז פה יש לי בעצם את זה של הדיפולט, אז אני בעצם שם פה תיאור של העסק, הדבר הזה מאוד חשוב, גם לקידום המנועי חיפוש, וגם זה בעצם כשאתם שולחים למישהו קישור, אז מתחת לקישור הטקסט הזה יופיע, ולכן זה חשוב, אני בא וכותב, אני מאמן אישי עם ניסיון של 30 שנה, סתם אני אומר, בלה בלה בלה, וממש מפרט, רצוי לשבת על זה, לכתוב אודות כמו שצריך, לא לעשות את זה חפלאפ, זה מאוד מאוד חשוב. זה גם למנועי חיפוש, וגם זה הדבר הראשון שאנשים רואים כשאתם שולחים להם את הלינק, דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. יש לכם פה את הטלפון, אתם יכולים לעדכן אותו כמובן, את המייל, אתם יכולים לעדכן אותו כמובן, קישור לפייסבוק, קישור לאינסטגרם, טיק טוק, יוטיוב, לינקדין, טוויטר, גוגל פלוס ופינטרסט. ברגע שאתם מעדכנים פה, אוקיי? אז מה שיקרה זה שיתווסף לכם בבר פה בצד, בבר של הרשתות החברתיות יצטברו לכם עוד כפתורים לפי הרשת שהאזנתם. פייסבוק, אינסטגרם, אוקיי? בצורה מאוד מאוד פשוטה. רק שמים קישור ושמירה, זה הכל. בסדר? אז זה ככה לגבי זה. פרטי חברה, שאלות? יש לכם גם פה בצד תמיד הסבר, בסדר? על כל דבר, למה כל דבר חשוב, מה צריך לעשות, נורא פשוט. אוקיי? בכלל המערכת היא פשוטה, בסדר? שום דבר פה לא מסובך. הלאה. תפריט אתר ראשי. תראו, התפריט אתר ראשי צריך ללמוד איך עובדים איתו טיפה. בעצם יש לנו את התפריט הזה. אני יכול לשנות סדר של דברים. התפריט הזה, זה מה שיש למעלה, בסדר? אני יכול לשנות דברים, אני יכול להחליט שאני רוצה שסיפורי הצלחה יהיה ראשון. אני עושה שמור מיון, הולך לפה, עושה רפרש, וזה קפץ למקום הראשון. אני יכול להחליט שאני רוצה דבר בתוך דבר. נגיד אני רוצה סיפורי הצלחה, אני רוצה שזה יהיה בתוך הודות. אני גורר אותו מתחת להודות ולוקח טיפה שמאלה. אתם רואים שהוא כאילו קליק, עושה טיפה שמאלה, ואז הוא נכנס בתוך הודות, אני עושה שמירה, חוזר לכאן, אתם תראו שזה נעלם עכשיו, וזה מופיע עכשיו בתוך הודות. אוקיי? מאוד פשוט. אוקיי? אני רוצה, ככה אני יכול למדרג את התפריט שלי. נגיד שאני לא רוצה שיהיה לי משהו. בסדר? נגיד אני לא רוצה בתפריט את הגלריה. לא בא לי שיהיה לי בגלריה תפריט, אני מוחק אותה ונגמר. אוקיי? היא לא נמחקה מהאתר. עדיין יש עמוד שנקרא גלריה, הוא פשוט לא בתפריט. אוקיי? ואני יכול לעשות עדכון. עדכון זה רק פשוט לעדכן את השם. אוקיי? אני יכול לעשות עריכה. ברגע שאני נכנס לעריכה אני כבר נכנס לדף עצמו ומתחיל לערוך. אז זה ככה לגבי זה. אם אני רוצה להוסיף דברים לתפריט, אז יש לי פה בעצם דפים מוכנים לתוספות. נגיד אני רוצה שהמדיניות פרטיות שלי תהיה בתפריט. אני מסמן ועושה אוסף, וזה פשוט מצטרף אליי לתפריט. אני יכול ללכת, לעשות רפרש, והנה מדיניות פרטיות. אגב, מדיניות פרטיות זה משהו מעניין. אתם יודעים שעל פי החוק, אוקיי? יש בעצם חוק במדינת ישראל, אוקיי? רונן, ברוך הבא. רונן, איתנו. ברוך הבא, כן? אוקיי. אז בעצם, על פי החוק במדינת ישראל, חייב להיות מדיניות פרטיות, אז בעצם האתר יודע, ברגע שאתם נכנסתם, האתר כבר יודע לקחת את הפרטים שהזנתם בהתחלה, וליצור לכם מדיניות פרטיות רלוונטית, אוקיי? עם הפרטים שלכם כבר בפנים. אוקיי, אתם רואים, המייל שלי, הכל, בלה בלה בלה.
מצד אחד זה אוטומטי, מצד שני תעברו על זה, כי בסוף זה האחריות שלכם. זה דבר שהוא חשוב. הלאה. אה, אז בעצם דיברנו על הגדרות אתר, פרטי חברה, תפריט אתר ראשי ו-SEO. SEO, מי שלא יודע, זה בעצם הקידום בגוגל, מילות חיפוש וכדומה. אז קודם כל, כמו שאמרתי קודם, הפסקה הזאת שכתבנו אותה בהגדרות, בפרטי חברה, היא קריטית לקידום. כל מילה פה נסרקת בגוגל, סופר קריטי, אוקיי? אז אני ממש ממש אומר, שימו לב, בסדר? יש לזה חשיבות. אז פה אתם גם יכולים לעדכן את התיאור שלכם, אתם יכולים להיעזר קצת ברשתות, ב-AI וכזה, לעזור לכם, אבל בסוף תכתבו את הדברים שבאמת באמת משרתים אתכם. בנוסף, אתם יכולים לבוא ולהכניס פה מילות חיפוש. אתם יכולים גם לבוא לספר ל-GPT על העסק שלכם, לבקש מילות חיפוש רלוונטיות בגוגל, ואז למשל הוא ייתן לכם אימון אישי, שינוי קריירה, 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 אוקיי? ואתם פשוט מוסיפים ככה מילות חיפוש, ואז גוגל יודע לסרוק, ובעצם אתם סוג של עושים לו תמרורים, בסדר? אומרים לו, היי חבר, אלה מילים שרלוונטיות אלינו בעצם. שזה דבר מגניב, אוקיי? אז זה SEO. גם החלק הראשון, גם החלק השני. חשוב להשקיע בזה. SEO קריטי לקידום שלנו. יש עוד דברים של SEO, אבל זה ככה SEO של הדק של האתר, חשוב ביותר. שאלות עד כאן? מענות, טענות, משהו. אוקיי. השלב הבא זה רכיבי אתר. רכיבי אתר זה בעצם, אתם זוכרים שקודם מחקתי את הגלריה? אני לא רוצה שיהיה לי גלריה. אני אומר, אני מאמן אישי, מה קשור גלריה, אוקיי? עכשיו לא רואים את זה כבר, כי זה לא נמצא בתפריט, אבל אני לא רוצה שיהיה לי גלריה בכלל באתר, אני גם לא רוצה שיהיה איזשהו דף איפשהו, לא רוצה. אז אני הולך לרכיבים, בעצם ברכיבים יש לי ממש את כל הדברים שקשורים לאתר, אני הולך לגלריה ועושה הסר מהאתר. אני מסיר אותו מהאתר, מרגע זה אין לי גלריה באתר. אבל שימו לב, הוא לא באמת הסיר לי את זה, זה פשוט עובר לרכיבים לא פעילים. במידה ואני חוזר בי, אני עושה הפעל וזה חוזר חזרה לאתר. כרגע לא קיים גלריה באתר. אז זה בעצם התפריט של הגדרות מערכת, אוקיי? של הגדרות אתר, סליחה. הגדרות אתר, שדיברנו על זה שזה כל הנושא, הגדרות אתר, סליחה. כל מה שקשור ללוגוים, גוגל אנליטיקס, קוד של הפיקסל, צבעים, דומיינים. פרטי חברה, התיאור הקצר שלכם, שהוא חשוב מאוד, כל הפרטים האישיים, כל הרשתות החברתיות. תפריט ראשי, למדנו איך עובדים איתו. SEO ורכיבי מערכת. שאלות עד כאן לגבי הגדרות אתר. אוקיי. אז יש לנו בעצם עוד שני דברים שנקרא דפי אתר וניהול תכנים. דפי אתר זה בדרך כלל דברים שלא משתנים, או משתנים אחת לכמה זמן, בסדר? דברים יותר מורכבים ודברים שנסרקים בצורה הרבה, יש להם הרבה יותר משקל והרבה יותר אחריות משפטית לצורך העניין. אז יש לנו את עמוד הבית, יש לנו את האותות שלנו, מדיניות פרטיות, צור קשר, כל אתר זה ייראה אחרת. ברגע שאתם עושים את האתר, פונים את האתר שלכם, הכל פה ייראה אחרת מבחינת הדפים. אני מלמד לכם גנרית מה אפשר לעשות. אז יש לי בעצם אפשרות לראות את כל דפי האתר, יש לי את עמוד הבית ספציפית, אודות, מדיניות פרטיות, צור קשר, תודות ותנאי שימוש. אוקיי? ובניהול תכנים יהיו לי דברים שהם יותר דינמיים, דברים שיותר צריך לעדכן אותם בצורה יותר שוטפת. בחשבון, בעצם זה פרטי אשראי וכל זה אתם יכולים לעדכן, זה קשור אליכם, סיסמה וכל זה. ולידים. בלידים, תכף אני אחזור לעדכון של האתר. בלידים, בעצם יש לכם מערכת לידים פנימית, שהיא גם סוג של מערכת CRM, אוקיי? בואו נגיד שאני הולך לכאן, רואים שכבר הפרטים שהזנתי כבר מוכנים בתוך זה, ועכשיו אני רוצה לשים את הפרטים שלי, ואני כותב היוש, אחלה, אוקיי? אני שולח הודעה, על פי חוק הפרטיות חייבים לסמן, ואני שולח. ברגע זה, בעצם קיבלתי הודעה, תודה ששלחת את זה, תודה רבה, יופי טוב. אני גם כרגע קיבלתי מייל, אוקיי? כבעל האתר, אני כרגע קיבלתי מייל, יש לך הודעה חדשה באתר. ובעצם, הנה המייל הגיע עכשיו.
ואני עושה רפרש ואתם רואים שנכנסה הודעה. רואים? נכנסה פה הודעה, אני נכנס להצג ליד, אני רואה היוש אחלה אתר, אני רואה את הפרטים של הליד וזה, ויש לי סוג של מיני מערכת CRM, אני יכול להגיד זה בעבודה, ואני כותב, יוסי, נגיד יש לי עובד שהוא גם עובד על האתר, יוסי, טפל בו בבקשה, אוקיי? או לחילופין, אני מוסיף הערה נוספת, טופל, נשלח, אוקיי? מוסיף הערה, אה, משהו זה, מסתיים בהצלחה, סתם אני אומר, אוקיי? יפה. ואז בעצם יש לי מערכת, סוג של תיעוד כזה, של מה קרה עם הליד, סוג של מיני מערכת CRM בתוך האתר שלכם. אז זה מגניב. אגב, לאתרי מכירה יש בדיוק אותו דבר עם מכירות. גם במכירות יש את הקטע הזה של מערכת CRM. נשלח ללקוח, עוד לא נשלח ללקוח, הוא ביקש שינויים, כל מיני כאלה. זאת אומרת, גם במערכת מכירות, שאין פה באתר הזה, כי זה אתר תדמית, יש גם איזשהו מיני מערכת CRM כזאת. אוקיי? אז בעצם אני חוזר עכשיו לעדכון. אז אנחנו חוזרים עכשיו לעדכן את עמוד הבית. עמוד הבית זה אחד המקומות החשובים לעדכון. גם כי קונספטואלית זה הדבר הראשון שאנשים רואים כשהם נכנסים, וגם כי זה הדף שגוגל סורק הכי הרבה פעמים. ולכן הדף הבית הוא מאוד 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 חשוב. כשאני נכנס לדף הבית, אתם רואים שהוא בנוי מסטריפים כאלה, אוקיי? הסטריפים האלה נקראים ווידג'טים, אוקיי? ובעצם כל סטריפ כזה יש לו יכולות שונות. בהנחה ואני רוצה להוסיף סטריפים, אני אוסף ווידג'ט, ויש לי פה רשימה של כל מיני ווידג'טים שאני יכול בעצם להשתמש בהם. אוקיי? אבל כרגע אני אשתמש עם מה שקיים. אז הדבר הראשון זה תמונת עמוד בית. אני נכנס לעדכון, וכן חשוב לי שתשימו לב, כי מצד אחד העבודה היא גנרית, מצד שני כל ווידג'ט יש לו את היכולות שלו. אז יש לי פה בעצם תמונה, אוקיי? תמונה שאני יכול להחליף, יש לי פה את הכותרת, ויש לי פה כפתורים. אם אני אלך לפה, אוקיי, אני אלך רגע לעמוד הבית, אז אני אראה שבעמוד הבית יש לי כותרת, יש לי תוכן, ויש לי שני כפתורים. אותו דבר, יש לי כזה, יש לי בעצם אימון למי שרוצה, יש לי את התוכן שמגיע מכאן, ויש לי שני כפתורים, כפתור מספר 1 בוא נתחיל, כפתור מספר 2 צור קשר. עכשיו אני רואה שצור קשר מחובר לצור קשר, אבל בוא נתחיל לא מחובר לכלום, ואז מה שיקרה אם אני אלחץ פה על בוא נתחיל לא יקרה כלום, אבל אם אני אלחץ על צור קשר זה יעביר אותי לצור קשר. זאת אומרת שפה אני אמור לשים איזשהו קישור, זה יכול להיות לפייסבוק, לאינסטגרם, לוואטסאפ, לוואטאבר, כן? אני יכול להיות דף פנימי בתוך האתר, קישור כלשהו, בסדר? שבעצם הכפתור מאוכתב, ואז אפשר בעצם לשלוח את הבן אדם לאיפה שרציתי שאני אשלח אותו. עכשיו, יכול להיות שאתם לא לקחתם את הטאפלט הזה, אז שאתם תיכנסו לעדכון של התמונה, זה יראה אחרת לגמרי מבחינת הצדות, כי אצלי יש כפתורים, ואצלכם נגיד אין כפתורים, בסדר? אז כל אחד והשטיק שלו. אז נגיד אני רוצה לעדכן את התמונה, כמובן שרצוי מאוד שתיקחו איזושהי תמונה מלבנית, אז סתם, זו תמונה נגיד מהיום, זה צריך להיות בפורמט וכזה, סתם ניקח איזושהי תמונה שהיא מלבנית, איפה זה, נגיד הנה, נגיד זו תמונה שהיא מלבנית, אוקיי? כזה, אוקיי? ואני יכול גם לשנות כמובן את הכפתורים, בואו נתחיל, זה אשמח להיות בקשר, אוקיי? whatever. כזה. עכשיו שימו לב שבאתר הזה, לצורך העניין, מה שקורה זה שאי אפשר לשנות זאת אומרת, התמונה היא סטטית, היא לא משתנה. יכול להיות שבטמפלט שאתם בחרתם היא כן משתנה. זאת אומרת שיכול להיות שאתם יכולים לעלות 10 תמונות, גם 100 תמונות, כמה שאתם רוצים. פה זה לא משתנה, זה טמפלט כזה. אבל יש טמפלטים שזה כן משתנה. אז זה מאוד מאוד תלוי בטמפלט בעצם שאתם בחרתם. אוקיי? אז סיימתי בעצם לעדכן את השלב הראשון, אני נכנס חזרה לדפי אתר, עמוד אתר, ועובר בעצם לסטריפ הבא. ציוני דרך. אוקיי? ציוני דרך, אתם יכולים לראות את זה פה, זה סוג של משהו שיווקי כזה, שנותן איזשהו וייב כזה של כניסה לאתר. אגב, אם אתם לא רוצים את זה, אתם אומרים מה זה הדבר הזה, לא רוצה את זה, אתם פשוט מורידים את ה-V ממוצג באתר, וזה פשוט נעלם. אוקיי? זה לא יופיע. אבל בוא נגיד שאני כן רוצה, אוקיי? אז נגיד אני מאמן אישי, ואני כותב לעצמי, התמודדות עם אתגרים בחיים האישיים, איך להצליח בחיים. סתם אני אומר, אוקיי? אני עושה שמור ואני מחליף תמונה. גם פה אני סתם אבחר תמונה כזאתי,
אוקיי? במקרה הזה אפשר לשים כמה תמונות, אז אני לא רוצה את התמונה הזאת, אני מוחק אותה, עושה עוד שמירה אחת קטנה כזאת, למרות שזה שמר, אבל סתם בשביל הזה, OCD, אז לוחץ, ואז בעצם ככה זה נראה. עכשיו, אם אני אלך לפה, אתם תראו שהתמונה פתאום לא פרופורציונלית, פתאום היא גדולה וכל היתר קטנות, כן? כי היא לא מתאימה. אבל אם אני אלך ויחליף את כולם לצורך העניין, אוקיי? עכשיו אתם רואים שכאילו זה לא יתעדכן, בגלל שכאילו זוכר, עשיתי אחורה, אז הוא זוכר, אני אעשה לו רפרש, אז הוא יתעדכן. אז לא להתבלבל. נגיד ניקח עוד תמונה כזאת, שהיא תהיה באותו גודל, אני מוחק את התמונה הישנה, שמור, צ'יק צ'יק, חוזר אחורה, עורך, עוד תמונה כזאת, צ'יק צ'יק, טק, וחשוב לטעון קבצים, זאת אומרת אתם עושים, יש לבחור קבצים ואז טוענים את הקובץ. עכשיו אם אני אחזור לאתר, אז זה יראה אחיד, כי הגודל של התמונה הוא אחיד, אוקיי? אז זה חשוב גם שתעבדו עם תמונות שהן יחסית, אם נגיד אתם מעצבים תמונות נגיד ב-AI או משהו, אז תמיד תיקחו את התמונה המקורית, הראשונה שהצבתם, ותגידו לו תעצב לי באותו גודל, ואז זה תמיד ישמור על סימטריה. אוקיי? אז אני כמובן יכול לשנות פה את הכותרת הראשונה, את הכותרת השנייה, וחשוב לי גם להגיד, בסוף כל מילה נסרקת לגוגל. אז תקפידו, ממש תשתמשו במילים שאתם חשוב לכם שיסרקו לגוגל, ואז כל מילה שאתם כותבים תורמת לקידום של האתר בעצם. יפה, אנחנו עוברים לווידג'ט הבא. הווידג'ט הבא, אני הולך לדף, עמוד הבית, עשינו את 1, עשינו את 2. הולכים בעצם לווידג'ט הבא, פתיח עמוד הבית. אתם רואים שיש לי פה שתי תמונות, תמונת קאבר ותמונה קדמית, כנ"ל, סליחה, זה הקדמית, ותמונה אחורית. הם גם עולים באיזשהו פיד אין כזה, אתם רואים? יש לי קליק. יפה, אז זה ווידג'ט קצת מורכב, כי יש לי גם תמונות וגם טקסט וגם ברים, אז בואו נראה איך זה עובד. אז אני יכול להחליף את התמונות, בלחיצת כפתור, כמו שראיתם, בוחרים תמונה, פיניטו לקומדיה, ממש פשוט. אתם יכולים לשנות את הכותרת, אוקיי? את הכותרת, נגיד איך להצליח בחיים, אוקיי? ויש לכם בעצם ערך בר עליון, שזה זה, אוקיי? וערך בר תחתון, שזה זה. אז נגיד אני יכול לבוא ולכתוב, נגיד, כמות, נגיד, זה אחוזים, אז זה צריך נגיד הצלחה באיתור עבודה, סתם אני אומר, עבודה, ואני כותב, נגיד, סתם אני בשביל הקטע, נגיד 65%. אז אתם תראו שעכשיו הוא יטפס רק על 65%. אוקיי? הוא לא יגיע עד הסוף. יטפס רק על 65%. כנ"ל בבר התחתון. שימו לב, בבר התחתון מופיע פה. פתרונות משפטיים יעילים, התמודדות עם מצבי חרדה. סתם, אני לא יודע. ונגיד 100%. אני מושלם. אוקיי? אז עכשיו זה יגיע ל-100%. אוקיי? הכל נורא נורא פשוט. באמת באמת הכל נורא פשוט. את התוכן הזה, זה. בסדר? זה פה אני יכול לשנות את התוכן. טוב, אחלה של תהליך שווה לכם, אומר לכם מודל. בסדר? שיווקי לחלוטין, אין מי שלא היה לוקח שירות כזה. בסדר? גם כאן אני מזכיר לכם, כל מילה נסרקת, מאוד מאוד חשוב. שלב הבא, שירותים. אתם הולכים לעמוד הבית, ואתם הולכים לשירותים. עכשיו פה יש לנו תהליך שהוא מאוד מעניין ומאוד גנרי. קודם כל, אם עכשיו אני אלחץ על שירותים כאן, אוקיי? אז אני אגיע לעמוד כזה שכולל את כל השירותים, ויהיה לי פה את הבחוץ של החמוד הזה למעלה. אם אני רוצה שהוא לא יהיה פה, ואני רוצה תמונה אחרת, אז זאת התמונה. אני בעצם משנה פה את התמונת כיסוי, וזה מה שישנה פה את התמונת כיסוי. עכשיו חשוב לי להראות לכם את השירותים, כי בסוף זה משהו שהוא גנרי, אוקיי? העבודה היא גנרית. מה זה אומר? זה אומר שקודם כל אתם יכולים לערוך משהו קיים, אוקיי? למרות שההמלצה שלי, תמחקו, תעשו חדש, אוקיי? למה? כי בעצם יש מה שנקרא נתוני מטמון. גוגל יכול לזהות שהיה פה משהו לפני המשהו הזה שאתם שמתם, ולא תמיד זה לטובתכם, בסדר? ולכן אני ממש ממליץ למחוק ולעשות חדש. אז אני כותב, נגיד, אימון אישי 1/1, אוקיי? זה, וכותרת, איך להצליח ב10 מפגשים, whatever. ותוכן, נגיד, התוכן אני כותב, תהליך אישי, רגיש, מקצועי באזור המרכז, אפשר גם אונליין. כמובן, אתם משקיעים, אני סתם מחרטט עכשיו, כן? אתם משקיעים בזה. כל מילה פה קריטית, אוקיי? אתם משקיעים בזה.
ובחירת קובץ. אתם בעצם צריכים לבחור איזושהי תמונה מייצגת, נגיד נמשיך עם העניין הזה, טעם קבצים, ויש לי בעצם את השירות הראשון שלי. בסדר? יש לי בעצם את השירות הראשון שלי, אני יכול להיכנס לדף המלא, ופה הוא מראה לי בעצם את השירותי המשך. יפה. עכשיו, אני רוצה נגיד להעלות עוד שירות אחד, שוב, בגלל שעשיתי אחורה זה כאילו לא זוכר, אבל הנה זה זוכר. אוסף, איך להצליח ברעיון עבודה. הדרך הקלה להתקבל לעבודה. זה כבר חרוז נראה לי. נכון? זה תהליך מקצועי וממוקד, יוכל להתקבל לכל עבודה שאת. טוב, אפשר לעשות את זה גם זכר נקבה וכזה. סבבה, אז נגיד אני בוחר עוד תמונה כזאת גנרית, עם קבצים, ויש לי בעצם כבר שני שירותים. בסדר? יש לי פה שני שירותים. אני רואה שזה כזה קצת זז הצידה, כי התמונה היא מרובעת וזה צריך להיות בלגני, אבל עוד פעם, אם משהו לא מסתדר לכם, אתם אומרים לנו, אנחנו מסדרים לכם, אז זה לא בעיה. יפה. אז בעצם, ככה בעצם מעדכנים את השירותים. פשוט חוזר לדף הבית, אוקיי? אז התקנו בעצם את השלב הבא שנקרא שירותים. השלב הבא נקרא התמחויות במקרה הזה, אוקיי? אני נכנס לפה, ואתם רואים בעצם שפה אין לי, בעצם אין לי אפשרות להעלות תמונה. אוקיי, במקרה הזה אין לי אפשרות להעלות תמונה, ולכן אני בעצם לא מעלה תמונה, אני רק מעדכן בעצם את השם, ואני כותב כלכלי, whatever, כן? סבבה? ואז בהתמחויות בעצם מתעדכן לי, אוקיי, לכלכלי, whatever. בסדר? זה משהו שאנחנו יכולים לעזור לכם לשנות, אבל בגדול, כזה אתם יכולים להחליט שאתם לא רוצים את הווידג'ט הזה, זה גם בסדר. אבל פה לדוגמה אין לכם השפעה כל כך על התמונה. ממשיכים הלאה, סיפורי הצלחה. סיפורי הצלחה, אוקיי? הגדלת רווחיות של חברות ושירותים. אתם נכנסים, פה אתם רואים, יש לכם אפשרות להשפיע על התמונה, יש לכם אפשרות להשפיע על הטקסטים, אוקיי? אתם יכולים בעצם לכתוב טקסט, ממש לכתוב כותרת, טקסט משני, את הטקסט הפנימי ממש לשנות. יש לכם אפשרות גם להכניס פה כל מיני מילות מפתח, אוקיי? הוא כבר יודע לקחת את המילות מפתח הרלוונטיות, אבל אתם יכולים פה להוסיף מילות מפתח רלוונטיות אליכם, וגם תיאור קצר. יש לכם אפשרות להעלות פה כמה תמונות, אוקיי? אתם פשוט מעלים תמונה ועושים שמור. במידה והשירותים שלכם הם יחסית דומים, אתם לא צריכים כל פעם לפתוח עוד שירות, אתם פשוט עושים שכפול, אתם כותבים פה את השם של השירות הבא, משכפלים אותו, ואז לפעמים יותר קל לעבוד ככה, להספיק יותר מהר. סיפורי הצלחה, סליחה, היינו בסיפורי הצלחה, אז זה בעצם סיפורי הצלחה, כנ"ל שינוי קאבר של סיפורי הצלחה, מתבצע פה. אם עכשיו אני אלך לפה, ואני אלך לסיפורי הצלחה, יהיה לי פה, כרגע לא יהיה לי כלום, בסדר? אבל בגדול, ככה מחליפים את התמונה, ואז זה גם מופיע שם. כמו שאמרתי, אני ממש ממליץ למחוק ולעשות מחדש, ולא להסתמך על מה שהיה. גם כי אנשים לפעמים שוכחים, ואז מעלים משהו דיפולט כזה, וגם בגלל נתוני מטמון של גוגל. פשוט מעלים, סיפורי הצלחה, או יהיה, נגיד, ליווי מוצלח של אנשים אחרי שירות צבאי. סתם אני אומר, אוקיי, להצליח בקריירה השנית. והסבר, תלילה, פלוס תמונה, נראה לי כבר הבנו. בסדר? עוד תמונה רק בשביל הפרוטוקול. רק בשביל הפרוטוקול. אפשר להצליח גם בקריירה השנייה. ופה אני יכול לשים למשל הצלחה, הצלחה בעבודה, פסיק, אימון אישי לתעסוקה. פסיק, בסדר? נגיד. אוקיי, אז עשינו נגיד את הכל, ואנחנו בעצם מעדכנים,
אז כרגע יש לי בעצם רק את זה. אוקיי, להצליח בקריירה השנייה, יש לי רק את זה כרגע, כי זה מה שעשיתי. מאמרים. שימו לב, מאמרים זה דבר שהוא מאוד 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 חשוב, בסדר? אגב, אני נכנס דרך פה, כן? אבל אם הייתי נכנס לניהול תכנים, יש לי גם מאמרים בניהול תכנים, כן? או אם הייתי הולך לדף הבית, הייתי יכול להגיע למאמרים גם מפה. איפשהו זה נמצא, מאמרים, כן, גם מפה. אני פשוט הולך לדף הבית, ומאוד קל לעדכן דברים ככה. אז עדכון מאמרים, אוקיי? כנ"ל, אני מוחק, אל תסתמכו על מה שהיה. עושה הוספת רשומה, ואתם רואים על מה יש לכם השפעה. תמונה, אני מעלה תמונה, כותרת, 10 הדברים שחשוב לדעת ברעיון עבודה, ברעיון עבודה, וכותרת, לעבוד במה שאתם באמת רוצים. רעיון עבודה יכול להיות בלה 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 בלה. עכשיו, מאוד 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 חשוב, אחד הדברים החשובים ל-SEO, לקידום של האתר, זה מאמרים. ולכן, ברגע שאתם תקפידו על זה ותעשו בעצם את המאמרים בצורה טובה, זה תורם משמעותית לקידום בגוגל. אם יש לכם מראה מקום, זאת אומרת שאתם לוקחים מידע ממאמר אחר, שימו קישור. זה מאוד מאוד חשוב, או מאתר אחר, אתם יכולים לשים קישורים, מאוד מאוד חשוב לקידום בגוגל. גם ה-SEO שראינו קודם וגם זה. אז זה לצורך העניין מאמרים. כשאתם נכנסים בעצם למאמר עצמו, אז יש לכם מאמרי המשך, גם יהיה פה את המאמר עצמו, ויהיה לכם פה איזשהו מאמרי המשך, שזה גם נחמד. יפה. עמוד הבית, והדבר האחרון זה המלצות. אני מאוד אוהב את ההמלצות בטמפלט הזה, כי זה לא המלצות גנריות כאלה, זה המלצות ככה אקטיביות. ממש נראות נחמד כזה. כנ"ל, אותו דבר, אנחנו מוחקים, אגב, הכל גם ניתן לשינויים, לא הראיתי לכם, אבל כל דבר כזה אתם יכולים לגרור ולשנות את המיקום שלו. אנחנו מוחקים, עושים הוספת רשומה, אנחנו רואים אם יש לנו שליטה, אנחנו יכולים להעלות תמונה, איזה כיף. יוסי, שם החברה, מיניקס, תפקיד, מנכ"ל, סתם. ואז כותבים, הייתי מאוד מאוד מרוצה, בלה בלה בלה, אוקיי? כזה. למה הוא לא הסכים עם התמונה? שוב התמונה לא עבד לו. אוקיי, עכשיו עבד לו. אוקיי, ואז בעצם יש לנו את זה. כרגע אין יותר המלצות, כי מחקתי, אבל בגדול ככה המלצות רצות. זה גם דבר שהוא נחמד ביותר. אז זה ככה לגבי זה. אתם כמובן מוזמנים לעצור אותי בכל שלב, אם יש איזשהו משהו שהוא לא ברור. אני חוזר לעמוד הבית, אוקיי, ובעצם אני רואה שסיימתי, הגעתי לסוף של עמוד הבית, התקנתי את עמוד הבית, הורי, כן? איזה כיף לי. תשתדלו שהתמונות ייראו טוב, שהכל יהיה חד ויפה ולא כזה דברים לא קשורים אחד לשני, צבעים, תנסו להקפיד על הצבעים, על הנראות, על העיצוב, תנסו ממש לשמור על הדברים, שזה לא ייראה כזה חרבו דרבו של עיצובים, יש לזה גם חשיבות. גם מבחינת הלקוח, חוויית משתמש, וגם מבחינת הסריקה בגוגל ומנועי AI. אוקיי, אז יש לנו בעצם את עמוד הבית סיימנו. השלב הבא זה אודות. יש לנו בעצם דף שנקרא אודות, כמובן סתם דף דיפולט כזה, אבל מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שיש לנו בעצם תמונה, אנחנו רואים שיש לנו איזשהו באנר מרחף על התמונה עם כפתורים, ואנחנו נרצה לראות בעצם איך משפיעים על הדבר הזה. אז גם פה יש לי 3 ווידג'טים פעילים, אני עושה עד כן, אני יכול להחליף פה את התמונה, אני יכול זה, זאת אומרת, אני יכול לכתוב מה שאני רוצה, אני יכול לכתוב אחלה מאמן, כדאי, מאמן, שווה לכם לבוא, סתם אני אומר, כן? לא מאוד שיווקי כמובן, זה בצחוק. אוקיי, זה נכנס גרוע מאוד. אז תעשו משהו, כנראה זה כן מיועד לזה, 20 שנות.
ניסיון. רגע, מה כתוב שם עם הניסיון? אולי זה בכלל לא צריך את זה? רגע. זה הטקסט. הבנתי. לא צריך בכלל את זה. הנה. אוקיי? זה פשוט, הטקסט הוא בעמודה השנייה. אוקיי? אז פה אתם יכולים לכתוב עוד דברים. יש לכם 20 שנות ניסיון. לצורך העניין. פה אתם יכולים לשנות את התמונה. וכאן אתם יכולים לשנות בעצם את הטקסט שלכם. יש לכם פה טקסט, ואתם לגמרי יכולים להשפיע עליו מכל בחינה. אוקיי? נגיד אני יכול לכתוב, אני לתהליך משמעותי, שמו פיניטו לקומדיה, אוקיי? סתם, כמובן, תשקיעו, ההודות זה גם משהו שנסרק בצורה מאוד מאוד משמעותית. פה יש לכם עוד שני כפתורים, יש לכם כפתור התקשרות בלחיצת כפתור וצור קשר. יפה. אז זה בעצם ההודות, בעצם אני זוכר שיש לי 3 ווידג'טים בהודות, אז טיפלתי בווידג'ט הראשון. הווידג'ט השני זה גלריה, אוקיי? אני יכול להראות כל מיני תמונות, אני יכול גם להחליט שלא מתאים לי שיש פה ווידג'ט של גלריה. זה לא העמוד גלריה שמחקנו קודם, זה ווידג'ט של גלריה, והצוות שלנו. אוקיי, הצוות שלנו, אני יכול לערוך את זה, אני יכול גם למחוק כמובן, אני יכול להחליף מקום, עריכה, החלפה, מתן תפקידים, על פי מה שרשום, לא צריך להמציא שום דבר, ואני מעדכן בעצם את הצוות שלנו, ובסוף זה נראה כך. כן, עם איזשהו פיד אין מגניב כזה של סיבובים, מאוד מאוד נחמד. יפה. יכול להיות שגם אין לי צוות בכלל, כן? ואז אני פשוט מוחק את הווידג'ט. כן? אני לא רוצה שהוא יהיה, ואני פשוט מוחק אותו. יפה. אז זה לגבי ההודות. לגבי מדיניות פרטיות אתם יכולים לעדכן אותה, אתם יכולים לעבור עליה. רק הדבר אחד שאני מבקש, איפה שכתוב באנגלית בסוגריים, לא לגעת בזה, כי זה בעצם לוקח את הנתונים הבסיסיים שלכם, ומזין אותם. אז לא לגעת איפה שיש אנגלית, כל היתר אתם יכולים להחליף ולשנות את זה בהתאם לעסק שלכם כמו. יפה, צור קשר, כנ"ל, צור קשר עובד על ווידג'טים, אתם מעדכנים. אוקיי, זה קצת דורש יותר כנראה, הצור קשר דורש קצת, במקרה הזה דורש יותר התעסקות עם קוד. אתם יכולים להיכנס לפה, ואז יש לכם אפשרות לעשות פתח מעצב. אז אם אתם רואים קוד לא להיבהל, יש לכם פתח מעצב, ואז הוא נפתח לכם בצורה הזאת, ואתם יכולים לערוך. מה שצהוב לא מופיע באתר, מה שכחול מופיע באתר. אתם יכולים לשנות פה, גם פה, אנגלית לא לגעת. האנגלית זה בעצם אומר שהוא לוקח את הטלפון שלכם מהדאטאבייס. אוקיי? אם אתם רוצים לעשות override, זאת אומרת שיהיה פה טלפון אחר, אז כן, אתם יכולים למחוק את האנגלית, לכתוב טלפון אחר, אבל אז הוא לא ייקח מהדאטאבייס את הטלפון שלכם. אתם יכולים גם בלחיצת כפתור, ברגע שיש לכם אייקון כזה, לחיצת כפתור אתם יכולים להעלות תמונה משלכם, פשוט מעלים תמונה, גוררים אותה או מעלים אותה כאן, אתם יכולים להעלות נגיד אייקונים, יש לכם נגיד שפה מיתוגית, כל מיני כאלה, אתם יכולים להעלות את זה, שיא הקלות. אוקיי? אז זה ככה לגבי צור קשר, דף תודה כנ"ל, זה פשוט מראה מה שזה כתוב אחרי שהצור קשר, ותנאי שימוש בדיוק כמו המדיניות פרטיות. אז זה לגבי דפי אתר, דברים שפחות מעדכנים אותם כל הזמן. שאלות בכל זאת עד כאן? אוקיי, אז אנחנו ממשיכים הלאה. ניהול תכנים. הניהול תכנים, אלה דברים שאנחנו בדרך כלל נעדכן קצת יותר באופן דחוף, אבל אין פה שום דבר חדש. קודם כל, חלק גדול כבר עשינו. מתי עשינו? תוך כדי בדף הבית, כבר עשינו, או בהודות, כבר עשינו את זה. המלצות, טיפלנו בזה. מזכיר, נכנסים, טיק טיק טיק, שדות, אין פה איפה להתבלבל. הצוות שלנו, זוכרים, עשינו את זה קודם בהודות. שאלות נפוצות, זה לא עשינו, כי זה דף נפרד, כנ"ל. אפשר בעצם להיכנס, לכתוב פה איזשהו שאלה, טקסט, שמירה. מאוד פשוט, אפשר גם כמובן או לשנות את המיקום, או למחוק, ופשוט לעשות לנו שאלות חדשות. שאלות ותשובות, דבר מאוד חשוב, גם לקידום בגוגל וגם לקידום במנועי AI. דבר מאוד מאוד חשוב, ומזכיר לנו את הברנש הזה, רוצים שיהיה תמונת רקע אחרת. כשאני נכנס לשאלות נפוצות, אז פשוט לכתוב את זה, וככה זה נראה בפועל. בסדר? נפרס כזה.
יפה, בדיוק כמו שמנועי ה-AI אוהבים, אוקיי? אז כזה. שירותים, התקענו כבר, סיפורי הצלחה, התקענו כבר, מאמרים, התקענו כבר. קרוסל הטקסטים, מה זה קרוסל הטקסטים? אני לא יודע איפה זה מופיע, כן? אבל נגיד ואתם רוצים לעדכן קרוסל הטקסטים, אז יש לכם פה תמונה, יש לכם פה נגיד שנות ניסיון שלכם וכל מיני, זה פשוט עוד פיצ'ר שאתם יכולים להשתמש בו לצורך העניין. אתם יכולים להסתכל על זה גם איך זה נראה באתר. תלוי, מה אתם רוצים לעשות עם זה. פרטים נוספים, אז אפשר אולי להשתמש בזה לכל מיני דברים. לא יודע, לא הכל שמיש בעיקרון. כאילו שמיש, אתם יכולים לעשות את זה איך שאתם רוצים. ציוני דרך, זה התקענו אני רואה. התמחויות התקענו. מדיניות פרטיות התקענו. מדיניות, תמונות עמוד הבית, התקענו. זה בהתחלה זה הדבר הראשון שעשינו. תנאי שימוש התקענו. מפה, זה רק ליצור קשר. אתם לא חייבים להתעסק בזה. פתיח עמוד הבית, התקענו, אוקיי, בעצם יש לכם פה את הכל כבר, ממש עברנו על הכל, כן? ממש ממש עברנו על הכל. קריאה לפעולה, מה זה קריאה לפעולה? קריאה לפעולה זה לדעתי הלמטה, מה שיש לנו למטה, בכל סוף עמוד. רואים זה. אז פה אתם יכולים להשפיע על הדבר הזה שיש לנו פה בכל סוף עמוד, קריאה לפעולה, אתם יכולים לשנות את התמונה, להחליף את הטקסט שלה הזה, וגם להחליט לאיפה. נגיד אני רוצה שזה יגיע לוואטסאפ ביזנס שלי, אני שם פה, ואז הכפתור הזה יפנה לוואטסאפ ביזנס שלי, או לצור קשר של האתר, או לאיפה שאתם רוצים. שיא הפשטות, בסדר? מחליפים תמונה, טיק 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 טיק, שמור, נאמר. אוקיי? ממש ממש פשוט. אז עברנו על ניהול תכנים. שאלות עד כאן. לא. אוקיי. יפה. עוד דבר אחד, שהוא כן לפעמים עוזר לאנשים בתהליכים. רגע. זה מאגר תמונות? אוקיי. אז בעצם מה שהרבה פעמים עוזר לאנשים לקחת תמונות, זה באמת או לעשות מנועי AI, או שיש לכם פה מאגר תמונות, זה מחבר אתכם אוטומטית לפיקסאביי, ואתם יכולים לקחת מכאן תמונות, עם חינמיות כמובן, או לייצר ב-AI, זה גם בסדר, רק תשמרו על הגודל. אתם יכולים תמיד לקחת את האתר שלכם, לשלוח את זה ל-AI, להגיד לו תעשה לי תמונה בגודל רלוונטי לפיצ'ר הזה שאני צריך. עכשיו, מה קורה? עד עכשיו התקנו דפים קיימים, נכון? או מחקנו דפים או התקנו דפים. עכשיו, מה קורה שאני רוצה לעשות דף שלא קיים? רוצה דף חדש שלא קיים. אז אני נכנס לדפי אתר, אני הולך לכל הדפים, אוקיי? ואני בעצם רוצה לייצר עמוד חדש. השם של העמוד, במקרה הזה, אוקיי, הוא אימון אישי לכולם. לא יודע מה זה, בסדר? אימון אישי לכולם. עכשיו שימו לב. יהיה טמפלטים שיהיה לכם יכולת להחליט האם זה נכנס לתפריט הראשי או לא. בסדר? זאת אומרת, אתם יכולים מראש להגיד איפה הדף הזה יהיה. בטמפלט הזה אי אפשר לעשות את זה, אין לי את האפשרות הזאת, אבל יהיה לכם טמפלטים שאתם יכולים להחליט האימון אישי, איפה הוא הולך להופיע. בדף הבית או תחת קטגוריה מסוימת. נגיד תחת שירותים, נגיד לצורך העניין. אני יכול מיד שהוא ייכנס לשם. במקרה הזה אין לי את זה. זאת אומרת שאם אני רוצה שעמוד אימון אישי לכולם יופיע, עכשיו אני אלך לפה לדוגמה, צפייה באתר, נגיד אני אלך לפה, אני לא רואה את זה. אתם רואים? אין פה את זה. למה אין פה את זה? כי זה לא מופיע, ככה הטמפלט הזה בנוי. אז אני הולך בעצם להגדרות אתר, אני הולך לתפריט ראשי, כמו שלמדנו קודם, אימון אישי לכולם כבר מופיע פה, אני עושה אוסף, ואז זה פשוט מתווסף לי לפה, אני עושה ריפרש, ואז זה כן מופיע. Okay? יפה. עכשיו אני רוצה לעדכן אותו, בסדר? אני רוצה לערוך אותו. יפה, עכשיו הוא ריק, בעמוד הזה אין כלום, בסדר? אני רוצה עכשיו לצפות בעמוד, אין בו כלום. אז מה שאני בעצם רוצה לעשות, קודם כל אני יכול לשנות לו את התמונת רקע, בסדר? נגיד אני אקח את זה. רגע. נגיד אני אקח בלה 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 בלה, לא יודע מה, את זה נגיד. אוקיי? נחליט שזה התמונת רקע עכשיו, אוקיי? ואני בעצם מוסיף פה ווידג'טים.
יש לי כל מיני ווידג'טים שאני יכול להוסיף, כל אחד עושה משהו אחר. אתם יכולים להוסיף ווידג'ט, ואתם בעצם עושים עדכון. בווידג'ט הזה אתם בעצם הולכים ומתחילים בעצם לעדכן. אתם יכולים לכתוב אימון אישי לכולם, מתחילים לעדכן בעצם את הווידג'ט על פי מה שאתם רוצים. אתם לא רוצים את זה, אתם יכולים להעיף את זה, אתם יכולים לעשות כל מיני כאלה, יש פה כזה איזה פיצ'ר שמחליף צבעים וכזה. עכשיו, נגיד אני העפתי פה את אלה ואני לא רוצה אותם, בסדר? פה בצד, קודם כל זה כבר דורש כבר להיות קצת יותר מיומן בבניית דפים, קצת יותר הבנה, אבל בגדול אני יכול לשנות פונטים, אני יכול להגדיל, לכווץ. זה לדוגמה כבר היה על המקסימום, בסדר? אני יכול להחליט שאני מגדיל, מקטין פונטים וכאלה, זה כבר דורש קצת יותר התעסקות, יותר ידע, אבל אתם יכולים לעשות הכל. יש לכם, כשאתם לוחצים על פלוס, יש לכם אפשרות ללכת לבייסיק. בבייסיק יש לכם כל מיני דברים בסיסיים, כמו להוסיף תמונה, ואז ברגע שאני הולך עם התמונה, הוא מסמן לי איפה התמונה הזאת בעצם הולכת להיכנס, בסדר? אז במקרה הזה, היא הולכת להיכנס פה, אוקיי? והיא הולכת ממש להיכנס פנימה. בסדר? אתם רואים שזה לא יושב כמו שצריך. הוא כאילו שם אותה מאחורה במקרה הזה. אז אני מבין שנגיד לצורך העניין פה, אני לא יכול לעבוד. הנה, עכשיו הוא שם את זה כמו שצריך, אוקיי? צריכים קצת לשחק עם זה פשוט. אוקיי? אז אני יכול לשים ככה, אני יכול גם לעשות איזשהו, כל מיני אייקונים כאלה, שאתם יכולים פשוט לשתול אותם במקום האייקונים שהיו. יכולים לשנות צבעים של הכל, יכולים להחליט שזה יהיה כחול, ואתם יכולים לעשות את הכל קליקבילי. זאת אומרת, אני רוצה שעכשיו אימון אישי לכולם יהיה כפתור, אתם לוחצים עליו, לוחצים על האליפסה הזאת, הופכים אותו בעצם לקליקבילי, אתם שמים פה ופה את הקישור אליו אתם רוצים שיפנה, ואתם כותבים האם אתם רוצים שהוא יישאר בדף או יצא לדף חדש. ואז בעצם אתם יכולים להפוך כל דבר אתם יכולים להפוך לקליקבילי, שהוא בעצם בלחיצת כפתור, אפשר להפנות לאיפה שאנחנו רוצים בעצם. שזה נחמד. אז אני יכול להוסיף את הווידג'ט הזה, ואני יכול להוסיף עוד איזשהו ווידג'ט נחמד. אגב, כל אתר מקבל סט ווידג'טים שלו. זאת אומרת, זה שאני עכשיו מראה ווידג'טים, לא בטוח שאצלכם יהיה את הווידג'טים האלה. בסדר? אני יכול לשנות פה את הכל, אני יכול לשים פה תמונה. מקבץ אותה כי הייתה יותר מדי גדולה. כנ"ל פה. כמובן, אתם יכולים לתת את התמונות שלכם, זה סתם תמונות דיפולט, אתם יכולים לתת את התמונות שלכם. אוקיי? ותראו איזה דף יפה, מאוד רלוונטי, נכון? מקסים. אתם יכולים לבוא, כמו שאמרתי, למחוק את האייקונים, לשים אייקונים אחרים שלכם, לשנות כתב, לשנות צבעים. רק כל מיני דברים כאלה, כמו תמונות דיפולט, כמובן לא להשאיר את זה ככה, מאוד חשוב לעדכן ככה את כל התמונות דיפולט. כזה, אם זו תמונה גדולה מדי, אתם פשוט תופסים אותו בצד, בריבועים, ומקבצים אותו. לאיפה שאתם רוצים. כמה שאתם רוצים. בסדר, אני רואה שזה פה, לא רואים את זה טוב, אז אני אחליט שזה יהיה שחור, אגיד. קיצור, יש פה עבודה, צריך להבין גם טיפה עיצובית, לחשוב רגע איך אתם חושבים. אז זה ככה לגבי איך אני בונה דפים חדשים, בסדר? אבל מה קורה אם אני רוצה חיים קצת יותר קלים, וגם אני לא ממש מבין בעיצוב. בסדר? לא ממש מבין. לכן פיתחנו בעצם את ה-AI, את המנוע AI. המנוע AI יכול לעשות כל דבר שאתם רוצים פחות או יותר. אוקיי? מלנווט באתר, אוקיי? אני רוצה להגיע למאמרים, אוקיי? אני אומר לו, אני רוצה להגיע למאמרים, חושב, והוא נותן לי 3 שניות לעבור למאמרים, נותן לי כפתור, ואם לא, הוא מעביר אותי לבד למאמרים. בסדר? נגיד, אני לא יודע איפה המאמרים, אוקיי? או אני כותב לו, אני רוצה להגיע למקום שבו מחברים את הדומיין, אוקיי? חושב, נותן לי 3 שניות כפתור, אם לא, הוא מעביר אותי לבד. בסדר? מגניב. אתם יכולים לראות למעלה שיש טוקנים, כל אחד מכם ברגע שהוא מתחבר, אני מקבל 1,000,000 טוקנים מתנה. אחרי שהם נגמרים אפשר לקנות עוד, זה עולה 15 שקל, זה לא ביג. אוקיי, אתם נכנסים לחשבון, ואז יש לכם עוד 9 טוקן, זה שטויות, זה ממש זול. אבל 1,000,000 טוקנים זה מספיק להרבה מאוד דברים. יפה, אז מה בעצם אני יכול לעשות איתו? חוץ מלנווט באתר, אני יכול לעשות, ממש לבנות דפים שלמים, כמו למשל, צור לי דף בשם אימון אישי לכל אדם. אני רוצה שבדף הזה
יהיה הסבר. למה אימון אישי חשוב לכל אדם? אני רוצה שתחלק את הדף לשלוש חלקים. אחד, מדבר על אימון אישי כללי. שתיים, מדבר על אימון אישי בזוגיות. שלוש, מדבר על אימון אישי בחיפוש עבודה. אני רוצה את זה מעוצב, צבעוני, ללא אימוג'ים, אני רוצה שהכל יהיה עם אייקונים דינמיים, דינמיים, ותעשה לי גם אזור של שאלות ותשובות, פלוס צור קשר. אוקיי? זה הבקשה שלי אליו. אני משגר אותו. יכולים להתייעץ עם GPT, איך לכתוב את התוך, איך לכתוב את הפרומפט. עכשיו הוא בעצם הולך ומבצע את זה. במקום עכשיו לבחור ווידג'טים, ולילילו, הוא בעצם מייצר לי את הכל. אני גם יכול לייצר ווידג'ט ספציפי, אוקיי? זאת אומרת, אני יכול עכשיו להיכנס, אני לא אפריע לו עכשיו בזמן שהוא עובד, אבל בעיקרון אני יכול להיכנס לדף קיים, ולהגיד לו, תוסיף לי ווידג'ט שעושה ככה, בתוך הדף הקיים, נגיד בדף הבית או בדפים אחרים עם ווידג'טים, תוסיף לי ווידג'ט שיודע לעשות ככה, או ככה, או ככה, או ככה, כל דבר שאתם רוצים, בסדר? תמונות מתחלפות, קרוסלה, כל דבר שאתם יכולים לדמיין, אוקיי? אתם יכולים בעצם לייצר. כן, זה דורש טיפה אימון, שכאילו להבין פחות או יותר איך כאילו החשיבה, מי שעובד עם AI יהיה לו יותר קל. אז הוא מייצר ממש כרגע את כל מה שאמרתי לו, בסדר? הוא גם מייצר דף בשם אימון אישי לכל אדם, גם אני רוצה בדף שיהיה הסבר למה אימון אישי חשוב לכל אדם, זה איזשהו הסבר כללי, אני רוצה שתחלק את הדף לשלושה חלקים, גם אימון אישי כללי, גם אימון אישי בזוגיות, הוא אמור לכתוב לי את התוכן כבר, כן? בשלב הזה. וגם מדבר על אימון אישי בחיפוש עבודה. אני כותב, אני רוצה שזה יהיה מעוצב, אני רוצה שזה יהיה צבעוני, בעיקרון אני יכול ממש להגיד לו איזה צבעים, נתתי לו יד חופשית, ואני יכול לכתוב לו איזה צבעים, אני לא רוצה שיהיה אימוג'ים, אני לא אוהב אימוג'ים, אני רוצה שהכל יהיה עם אייקונים, לא אימוג'ים, אייקונים, דינמיים, דברים שקצת יזוזו, ותעשה לי גם אזור של שאלות ותשובות פלוס צור קשר, אוקיי? כמובן, שהוא לא יעשה את זה מושלם ברמת התוכן, בסוף אתם אנשי מקצוע, אתם צריכים להכניס את התוכן, אבל הוא כן יעשה לכם 90% מהעבודה. אחרי זה להכניס תוכן זה פשוט. חוץ מזה שגם לפעמים הוא מכניס תוכן טוב, כן. אבל חוץ מזה, אתם בעצם מקבלים ממש דף מוכן, ואתם יכולים אחרי זה, א', לבקש ממנו לעשות שינויים בדף, או לעשות את זה בעצמכם, או להוסיף ווידג'טים, שזה גם דבר סופר סופר מגניב. אז עוד רגע, ממש עוד דקה, הוא כבר, הדף הזה יהיה מוכן, ואז אני אראה לכם מה עוד אפשר לעשות אותו. חוץ מזה שהוא יכול לייצר ווידג'טים, דפים וכל הדברים מהסוג הזה, הוא יכול גם לעשות פעולות בתוך האתר. לדוגמה, הוא יכול לייצר מאמר, להעלות מאמר, הוא יכול לייצר לכם שירותים, להעלות אותם גם, כבר ממש לעשות את הפעולות שקודם הראיתי לכם איך עושים ידנית, הוא יכול לעשות ממש עבורכם. הוא יכול להעלות שירותים, לעצב אפילו תמונה כבר על הדרך, יכול לעשות ממש ממש הכל עבורכם. וזה באמת באמת מגניב. עבדנו הרבה מאוד על ה-AI הזה, ויש לו יכולות מאוד מאוד משמעותיות. אני ממש אוהב. הדף מוכנים? בואו נראה רגע מה קרה פה בדף. אז אני נכנס לדפי אתר, אני מחפש את הדף החדש. לא עשיתי רפרש, צריך לעשות רפרש. דפי אתר, אימון אישי לכל אדם. בואו נראה קודם את הדף שאני בניתי קודם לבד. בסדר? דף יפה לכל הדעות. מי לא היה אוהב דף כזה? נכון? מציני כמובן. בואו נראה את הדף שהוא בנה. אוקיי, כמובן שאת זה אתם יכולים לשנות. אוקיי, תראו, הכל דינמי. הוא כן עשה לי אימוג'ים, למרות שביקשתי שלא, אבל בסדר. טק, טק, טק. הכל כזה דינמי, זז, נחמד. כמובן, אתם יכולים להיכנס, יש פה שאלות ותשובות, נורא נורא נחמד. צור קשר, מגניב, פיגוזים. עכשיו, אני רוצה לערוך את זה, אז אני עושה עד כן.
ואני פשוט יכול לשנות, להוסיף תוכן, להוריד תוכן, נגיד זה לא נכון, סתם אני אומר. אני יכול לשנות צבעים, אני רוצה שזה יהיה, לא יודע מה, אדום, ואני רוצה שזה יהיה קליקבילי, אני לוחץ פה, שם פה קישורים לאיפה אני רוצה שזה יפנה, ואז עכשיו לחיץ. שיא הקהל, שיא הפשוט, דבר מדהים, בסדר? אני פשוט עושה שמירה, שמירה מי שלא ראה, שים למעלה בדיסקט, בסדר? וזה מתעדכן, בסדר? ממש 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 פשוט, ממש מגניב, אפשר לעשות מה שאתם רוצים עם הדבר הזה, בסדר? ממש ממש פשוט. יפה. בא לי להעלות סרטון, אז אני שם פה מהבייסיק, אני שם פה סרטון. אני יכול להחליט שזה יוטיוב, אני שם פה קישור ליוטיוב, וזה פשוט מפעיל את הסרטון. ממש ממש פשוט, באמת. אז זה ככה מהבחינה הזאת. עכשיו, אם אתם רואים למטה, יש לכם פה כזה בלונים כאלה, אז אתה נכנס ונכנס בעצם על ה-AI, יכול להגיד לו לעשות עוד כל מיני דברים, אבל אני רגע רוצה להתקדם לשלב הבא. בוא נגיד שעכשיו אני רוצה שהוא יעלה לי מאמרים. אתם רואים, יש רק מאמר אחד, זה קצת עצוב, אני כותב לו ככה, תכתוב לי 3 מאמרים חדשים ותעלה אותם. 1, למה חשוב לקחת אימון שיר לפני חיפוש עבודה? 2, למה כדאי לפנות למאמן אישי לפני קבלת החלטות בזוגיות? 3, למה כדאי לפנות למאמן אישי לפני קבלת החלטה כלכלית? התשובה סתם אני אומר, אוקיי, ואני אומר לו, בנוסף, תיצור לי תמונה רלוונטית בכל מאמר ותעלה. בום, אוקיי? עכשיו הוא בעצם אמור לייצר לי את המאמרים ולהעלות אותם ולייצר את התמונות ולעשות הכל, בסדר? אז הוא בעצם נתתי לו פה 4 הנחיות, נכון? גם לכתוב מאמרים, גם להעלות אותם, גם ליצור תמונה, גם להעלות אותם, בסדר? 4 פקודות בפרומפט אחד. ותראו שאת כל מה שעשיתי עד עכשיו, כולל לייצר דף מאפס, כולל 3 מאמרים, כולל לנווט, כולל עוד לא בזבזתי אפילו 100,000 טוקן, בסדר? אפשר לעשות מלא מלא דברים. ממש ממש נחמד. אז כרגע הוא מייצר את זה, תכף הוא יגיד לי complete. וכן, עכשיו בטח האנשים שואלים, רגע, אז למה הראת לנו את כל העבודה הקשה הזאת, הטכנית, אם הוא יכול לעשות עבורנו הכל? כי אני מאמין שצריך לדעת לעשות את העבודה בסוף, כן? בסוף זה שליטה על האתר שלכם, אתם צריכים לדעת לעשות אותה. אבל כן, הוא פה לעזר לחלוטין, יודע לעשות ממש ממש עבודה טובה עבורכם. לחלוטין. יהיה לו קצת? כמו שראיתם, אפשר להעלות כל דבר, זה יכול להיות מאמרים, יכול להיות המלצות, יכול להיות הכל. אפשר לנווט איתו, אם אתם לא יודעים איפה משהו נמצא, אתם מנווטים איתו, ואתם יכולים ליצור או דפים שלמים או חלקים מדפים. אוקיי? ממש ליצור איזשהו סלייס כזה, חלק, שהוא ממש ממש מגניב. רוצים תכף אנחנו נעשה את זה, אם שיהיה לנו זמן, אולי נעשה את זה כזה בדף הבית. זה משהו שיכול להיות גם סופר סופר מגניב. אז נחיים. יולי, מה נשמע? איתנו יולי? שנייה, אנחנו נסיים. רק ניתן לו לתת מאמרים, בכל זאת הוא יושב וכותב ועומל על זה. אגב, עשיתי טעות, אני לא כתבתי לו כמה מילים אני רוצה בכל מאמר. הנה, המשימה הוצאה בהצלחה. אני לא אמרתי לו כמה מילים אני רוצה בכל מאמר, זה יכול להיות שהמאמרים יהיו דלים. אני לא עשיתי פה טעות, צריך לכתוב כמה מילים אנחנו רוצים, אני עושה ריפרש, ולהלן המאמרים שלנו. אתם רואים, זה מאמר מאוד קצר, כי אני לא אמרתי לו כמה. אבל הוא ייצר לנו תמונה, הוא העלה לנו את המאמרים, תבינו איזה מטורף זה. זה פשוט מטורף, אוקיי? הוא העלה תמונה, יכול להיות שהתמונה לא מצא חן בעיניכם, זה אין בעיה, אפשר לראות תמונה אחרת, אבל תבינו את הכמות שהוא עשה בעצם. בעצם עכשיו באזור של המאמרים לצורך העניין,
אוקיי? באזור של המאמרים, אני עכשיו אכנס למאמרים, אז יש לי כבר הרבה יותר מאמרים. בסדר, צריך לשבת ולערוך אותם כמובן, וצריך לעשות שינויים במאמר ולהוסיף, אבל תבינו שאם הייתי אומר לו כמה לכתוב, הוא באמת היה עושה את זה, והוא יעשה את זה טוב. יפה. אז עכשיו אני בדף הבית, ואני רוצה עכשיו להוסיף עוד ווידג'ט. תוסיף לי ווידג'ט בדף הבית, אה, שמזמין לפנות אליי בוואטסאפ עם כפתור צו זוהר. אוקיי? בואו נאתגר אותו קצת. עכשיו אני בעצם מבקש ממנו להוסיף ווידג'ט חדש לעמוד הבית, שמזמין לפנות אליך. כתבתי אליך. אוקיי, אני מקווה שזה לא יבלבל אותו עכשיו. לפנות אליי בוואטסאפ עם כפתור מעוצב. בואו נראה אם הוא... בואו נראה אם הוא הבין שהתכוונתי אליי ולא אליך. זה מאוד מביך. אז זה ככה בגדול. תראו כמה דברים עשיתי ועוד לא בזבזתי אפילו 100,000 טוקן. בסדר, אני יודע 900,000 טוקנים, ותראו כמה דברים כבר עשיתי. אז זה באמת מדהים. כל אחד מכם מקבל 1,000,000 טוקנים מתנה. מומלץ לעשות שימוש ב-AI. חבר טוב. אתם יכולים גם דרך אגב ללכת ל-GPT או לג'ימיני, להנדס פרומפטים, ואז בעצם לשתול אותם פה, זה גם בסדר. חוסך פשוט פינג פונג. עוד שנייה זה יהיה מוכן, ובזה נסיים את ההדרכה שלנו. מקווה שהיה לך מעניין ורלוונטי, שיצאתם עם אתר יפה, זמנים לשלוח. עוד שנייה אחת. עוד שניונת, זה כבר יהיה מוכן. בינתיים אנחנו יכולים להסתכל בעצם על האתר, כמובן, האתר שלכם מן הסתם נראה הרבה יותר טוב, זה תמונות קשורות אחת לשנייה וזה, אבל תבינו, סך הכל עבדנו פה לא המון זמן, בסדר? על אתר, על דברים שבעבר היו יכולים לקחת חודשים, כן? אנחנו בעצם עשינו פה בשעה, קצת יותר משעה, ואתם יוצאים פה עם אתר מדהים, שירותים, שאלות נפוצות, כמובן שאצלכם זה יראה הרבה יותר טוב, כי אתם שמים תמונות הרבה יותר רלוונטיות והכל, המלצות, ידיעות פרטיות, כל מה שאתם רק רוצים, בלחיצת כפתור. הנה, הוא אומר שהוא הוסיף, בואו נראה מה זה אומר הוסיף, עושה לו refresh, הוא הוסיף את זה למטה, זה הגיוני סך הכל, אז אני גורר אותו, אתם רואים, יכולים לגרור, אני גורר אותו לפה, ועושה שמור מיון, יפה מאוד. עכשיו בואו נראה מה הוא עשה לנו בדף הבית. אוקיי, דברו איתנו ישירות, מהר וקל, תראו איזה עיצוב, איזה יפה, אוקיי? צ'יק צ'יק הכל דינמי, או בלחיצת כפתור, אתם רואים, זה כבר, אני לא יודע אם אתם רואים, אבל למטה כתוב את המספר שלי, הוא כבר חיבר את הוואטסאפ שלי למספר, זאת אומרת אם אני לוחץ פה, אני בעצם כבר מגיע לשיחת וואטסאפ איתי, שזה דבר מדהים, זמינים, הוא החליט שזה השעות שלי, לא משנה, כן? כמובן, הכל ניתן לשינוי, בסדר? אני נכנס לפה, אני נכנס לווידג'ט, עדכון, ואני יכול לשנות בעצם בווידג'ט הכל. הכל ניתן, נגיד את זה אני לא אוהב, סתם אני אומר, אני מוחק לו את זה. הוא המשיך. וואו, מה הוא עשה פה? ממש השקיע. זה רק הסלייס הזה, הוא רק מעלה את הסלייס הראשון. מדהים. אוקיי, אז אתם ממש רואים שזה נגיד מגניב, אתם יכולים להחליט שאתם מוחקים את כל דף הבית ופשוט מייצרים חדש, כאילו ככה, תראו איזה יפה זה. חלק מהעניין. זהו חברים, זאת ההדרכה שלנו. אין ספק שהיה פה, אין ספק שאנחנו כאילו יש פה מצד אחד ידע שצריך איזשהו נגיעה, בסדר? צריך ככה לראות. אבל סך הכל אפשר ממש לבנות אתר מקצה לקצה, יש לכם פה את כל הידע, את כל הפיצ'רים,
אם צריך עזרה, אנחנו כאן עבורכם. שיהיה המשך ערב מקסים. להתראות. יום טוב.